באמת חשב שסיימתי? אז לא. אבא, מזל טוב עד 120, שיהיה לך הרבה בריאות, מזל והצלחה ללימודים. אני אוהב אותך, ביי. Дорогая моя девочка, вот ты меня и выросла. Для меня всегда ты останешься маленькой-маленькой моей сладкой девочкой. Тебя очень люблю, чтобы ты всегда была здоровенькая, счастливая, любимая, любящая, чтобы ты на долгие годы оставалась внучкой и доченькой. Я тебя целую, моя солнышко, всегда улыбайся, тебе очень подходит улыбка. Будь здорова и счастлива. אז זהו, אחותי היקרה. אני מאחל לך המון מזל טוב, המון בריאות, אושר ואושר, שתצליחי בכל מה שתעשי, הצלחה בלימודים, בסוף הלימודים, והצלחה בגיוס. יעבור 2 קשות, לא קלות, עשיתי 3, יהיה בסדר. את שואלת למה אני עם משקפיים? אני מסתנוור מהאור. מזל טוב. שמח, אני מאחלת לך המון אושר, שתמיד תחייכי, זה משהו שאני תמיד אומרת לך. מאחלת לך המון בריאות, המון אהבה, בהצלחה בלימודים, בהצלחה אחרי זה בגיוס הצבאי שלך, ושיהיו לך תמיד מסביבך חברים ואנשים שתומכים ואוהבים ומאמינים בך. מזל טוב. שוב חשב שסיימתי? אז לא. מזל טוב, אני מאחלת לך. אנחנו מאחלים לך לחיות עד 98 שנה כדי שלא תסבלי יותר מדי ותנצלי כל רגע כאילו יומך האחרון. הרי בכל מקרה תמותי מתישהו, אלא אם כן את חתול בעלת 9 נשמות, אז שיהיה לך בהצלחה. נשמה הסירת שלי, אני שונאת אותך בכל מאודי, אצבע אלוהי. ואני רוצה להגיד לך שיש 2 דברים שהם אינסופיים, היקום והטמטום האנושי, ואני עדיין לא בטוחה לגבי הראשון. אל תוותרי, תעמדי על שלך, גם אם זה יקרור בדרך לפגוע באנשים. למרות מה זה משנה הרגע? טוב, אז אנחנו צעירים מדי מכדי להיות עצובים, אז פשוט תחי כל עוד את יכולה, ולמה תתחרתי על מה שעשית עד עכשיו, כי מה שעשית עד עכשיו בעצם הביא אותך למה שאת היום. נזק מהלך וטמטום אנושי. למרות שכולנו בני אדם ואף אחד לא מושלם, אז בסדר, מי שופט? תשתגעי, תצחקי, תפלי, תקומי, תאהבי, תשנאי, תחי, תמותי, תבכי, תרביצי, תתמכרי, עוד צעד אל עבר החיים. את בת 18, חוקית שלי. עכשיו נוכל לצאת ולהתמסטל לדיבות חושים בצורה חוקית. תודה לך שסבלתי 2. יש לנו מערכת יחסים בריאה. יום אחד אציע לך להתחתן איתי בכוח, אבל אציע. אנשים הם כמו אלוהים, או שאת מאמינה בהם, או שלא. טוב, אני מניחה שאת מצפה ממני שאני אשים את זה בדרך נורא מקורית. סגירי את זה רגע. אני צריכה לבוא לכבד. רגע, זה נשבר? לא, אוקיי. זאת הייתה דרך מקורית. כן. או שהוא כן נשבר? תביא אותו. הוא חי? טוב. לא, מהתחלה, למה זה יצא כל כך טוב, שזה יצא כל כך מושלם, טוב, מזל טוב, אני הולכת להציל את החדר שלי. אווה, מזל טוב. הרבה שנים מאושרות, עד 120. שוב, הרבה שנים מאושרות שתבלי עם חברים, משפחה. יש לכם הולדת, אז אני מאחל לך מזל טוב. את יודעת למה? כי את אחלה. את אחלה בחורה. יש לך חיוך יפה. את נהנית טוב. את מניחה נחמד. אז אני מאחל לך עם הולדת שמח. אווה, מה קורה? המון מזל טוב. עד 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 15 שנה. קיצור, הרבה שנים. שתזכי להרבה אושר, יושר, כושר, בריאות. המון הצלחה בכל מה שתרצי לעשות ובכל תחום שתרצי לעסוק בעתיד. שתמשיכי להיות ילדה חכמה, עוזרת, תומכת ואוהבת. הווג'יינה שלנו, הילדה עם העיניים היפות, החיננית והשמחה. שתמשיכי להיות מיוחדת, שכולם אוהבים אותה וכולם אוהבים להיות מסביבה ובחברתה.
שתזכי להמון המון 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 טוב, שתהיה אופטימית, שתלכי בדרך המלך, שלא תסטי מהדרך הזו ושלא תשתני לרעה ותהי צבועה ומגעילה, כי חסר לך שהיום שהיום הולדת שלך יעבור כמו שאת רוצה, שתזכרי את היום הזה לכל החיים, שתנצלי אותו כמו שאת יודעת, שתהני ממנו ותהני ממה שיש לך. ואני מאחל לך רק בריאות והצלחה והאהבה וכל דבר טוב שאפשר לאחל לך, אני מאחל שתמשיכי להיות ילדה מקסימה. יאללה, יום הולדת שמח, מזל טוב. איפה שחיים שלי, מזל טוב יפה שלי, עד 120, אושר ואושר, בריאות והצלחה. אני מאחלת לך שכל הטוב שבעולם יהיה אצלך, שאל תפסיקי לחייך, פשוט אל תפסיקי. ואני מודה לך על כל השנים האלה שהיית לצידי פה תמיד, בכל דקה וכל שנייה. אני מודה לך. ועכשיו את צריכה להקטים להיות 18 שלך, אז מזל טוב, אני אוהבת אותך. למרות שאני שונא לעשות וידאו, אני עושה את זה בכל זאת. היי אווה, מזל טוב. עד 120 שנה. הרבה שמחה, הרבה אהבה, הרבה אושר, הרבה סמושר, הרבה כושר, הרבה כל הדברים שאומרים בברכות. אני אוהב כל ותא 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 בך. תדע מדהימה. ובטח הרבה. נכון שההתחלה שלי היא כמו של מיכל, אבל אני מאחלת לך המון המון מזל טוב, בריאות, אושר, אהבה, שמחה, בהצלחה עם גילן, שתצחקי לשמן הזה, ושתהני מכל רגע בחיים, ואני אתן לך עד 100, כי 120 זה צורה. שלום לך אבא, מה שלומך? שלחה אותנו האלכס שלך, שאוהבת וזוכרת היום הולדת שלך. אתה בחור אתיופי, אתה דיבר. שלום לך אבא, מה שלומך? שלחה אותנו האלכס שלך, שאוהבת וזוכרת היום הולדת שלך, ואנחנו מאחלת כל טוב שבעולם בשבילך. אתה בחור אתיופי, וזה ידוע, גליד וקבב עבדו על הסרטון הזה! שבוע! שלום לך אבא, מה שלומך? שלחה אותנו האלכס שלך, שאוהבת ומברכת היום הולדת שלך. שלום לך אבא, מה שלומך? שלחה אותנו האלכס שלך, שאוהבת וזוכרת את היום הולדת שלך, ואנחנו מאחלת את כל הטוב שבעולם בשבילך. אתה בחור אתיופי, זה ידוע, גלעיד וקבב עבדו על הסרטון הזה. שלום לך אבא, מה שלומך? שלחה אותנו האלכס שלך, ומברכת שבעולם בשביל קבב. איפה שמדהימה אחת, את סוף סוף חוגגת חוקיות, סוף סוף את בת 18. אני מאחלת לך אושר, בריאות, אהבה, כבר יש, והצלחה בחיים ובלימודים ובכל מה שתרצי. שתמשיכי להיות מי שאת ושלא תשתני אף פעם, אני אוהבת אותך. מזל טוב. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאווה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאווה. חג לשמח וזרע פורח, היום יום הולדת לאווה. אווה, הרבה מזל טוב, עד 120 שנה. תזכי לאושר, שמחה ואהבה. תשאלי כמו שאת, ילדה יפה וכיפית שכל הבנים רק לוטפים אחריה. שתדעי שאני תמיד אהיה לצידך. אוהבת המון. אווה שתהיי מלכה ואושר וחיים טובים וחיים ארוכים, רק שיהיה לך המון חברים טובים ושמחים, שתזכי למצוות ולמעשים טובים. אני אוהבת אותך ומזל טוב.
אז מה אווה? טוב גדלנו בשנה? זהו, רק לפני 5 שנים נפגשנו איתך וכבר בת 18. מה נעשה? יאללה, אז אני רוצה לאחל לך המון בריאות, המון אושר, הרבה הצלחה בכל מה שתעשי. תהני בהכל, מת עלייך, המון מזל טוב, אז רב לאו יוצא בה, ומה? אווה, מזל טוב. הפכת לבחורה חוקית ומרשימה במיוחד. תראי כמה גדלת. אני מאחל לך המון אהבה מחברים ומשפחה ואנשים מפוקפקים כמו גלעד, המלך הזה. ואני עוד מאחל לך שתמשיכי להשמיע קולות של אוטיסטים ברגעים של שקט שגורמים לאנשים לפקפק בהיכרות שלהם איתך. תמשיכי לדבר שטויות ולצחוק הרבה, כי זו בדיוק הסיבה שכולנו אוהבים אותך. וזהו, זו כל הברכה מהסרטון הזה.